אז, בוקר טוב לכם. היום, יום ראשון, השעה עכשיו היא 10:30 בבוקר, ואנחנו היום נוסעים לאילת. בעצם אתמול התחלנו את הדרך, שיפרנו לרמת גן, וזהו, ואז תכננו היום לצאת ב-10, עכשיו 10:30, ואנחנו רק שותים קפה, אנחנו נכין סנדוויצ'ים. לא, ויתרנו על חביתות. אז לא. בכל מקרה היום אנחנו ברמת גן, אנחנו עומדים לעשות את הדרך לאילת, אנחנו על אופנועים, זהו, מגניבים, זהו, אז יהיה כיף. נכון? יהיה לנו כיף? כיף חיים. אחת או אפס. 2 ואנחנו יוצאים מהדירה. סירוב פאק שכחתי ראשון. שכחתי את הארנק. אני מקווה שהוא פה. What the fuck? איפה הוא?
אנחנו פה ליד באר שבע. באר שבע, כביש 40. יאיר, איך אתה? וואו, את האמת שאני רגיל לנסיעות כאילו ארוכות כאלה מהצפון למרכז, אז עד עכשיו כאילו אני סבבה, ובדרך כלל אני רגיל שפה אני מסיים כאילו, ויש לנו עוד קצת דרך, אבל לא, ברוך השם אנחנו בסדר. נעשה ככה קצת בשירים, יהיה בסדר? אנחנו יהיה בסדר. בעצירה פה במצפה רמון, מקום יפהפה, יש קפה, עכשיו אנחנו אוכלים סנדוויצ'ים, זהו עד כה הדרך מקסימה, נכון? דרך מקסימה. אנחנו נעשה פה עצירה של איזה 20 דקות כזה, נשתה קפה, נאכל, נתאפס קצת ונמשיך. מזג האוויר פשוט וואו, פשוט וואו. מסקנת הניסוי, יעלים לא אוהבים מוזיקה. Come along, children. Now we're going to have a little music, like old times. Now I'll start the melody on the organ. טוב, עצרנו ביוטבתה, תדלק להשתין בזה, ויר, בוא תספר להם רגע מה היה לנו פה עכשיו. לא עושה בערך, בדרך כלל 27 ל-1. הוא מעבב לי, עשה 60 קילומטר על מעבב. עכשיו עשה סך הכל 307, תדלק 10.5. עכשיו זה כלי. כבר איזה 40 דקות כמעט, נוסעים על 80 קמ"ש פשוט, שלא לחסוך בדלק. וזהו, אנחנו בלג האחרון בעצם.
אנחנו במלון עכשיו. תכף נלך לאכול. וזהו, היה מעניין, היה יום טוב. הספק יפה היום. הגענו בשעה די לגיטימית. יצאנו אזור 11 ורבע כזה. הגענו לפה אזור 6. רבע ל-6. 6 ורבע כבר היינו אחרי צ'קין. 6 ורבע היינו בחדר, עכשיו השעה רבע ל-7. היה הפסקות, היה כיף, היה אוכל כיף, היה נסיעה, היה כיף ממש. ועשיתי צ'קין בעצמי, כמו בן אדם בוגר. לא מובן מאליו. לא מובן מאליו. יש פה הרבה אנשים באופן קצת מפתיע. נכון. זהו, אז שיהיה המשך יום מקסים. צהריים טובים, היום יום שני, השני באילת בעצם. עד כה לא עשינו כלום, ישבנו בחדר ורבצנו, ואז רבצנו עוד קצת ועוד קצת, ואז ירדנו לאכול וגם אכלנו בבוקר, ועכשיו אנחנו הולכים לקנות קצת דברים, לקנות שטויות. זהו, בגדול, להיות די משעמם. בואו תשמעו סיפור. אני החלטתי שאני קונה מק. זה התחיל מזה שאני רוצה לקנות אייפון, ואז אין אייפונים במלאי. לכן אני קונה מקבוק. כן. אז היינו ב-KSP אחד. לא היה שם את העכבר שמקבלים במתנה. אז אנחנו בדרך ל-KSP השני. ואנחנו שמחים ומאושרים, ואני עומד להוציא 5,000 שקל. ככה. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business. טוב, אז השעה עכשיו היא 7:20. היום יום שלישי. זה בעצם הלילה האחרון שלנו באילת. בגדול לא עשינו עם כלום. קמנו בבוקר, אכלנו, סיימנו לאכול, הלכנו לשחק קצת סנוקר, וזהו. ואז אנחנו היינו בחדר. אני למדתי כל היום את המקבוק, ולמדתי דה וינצ'י. התחלתי לערוך את הסרט המקסים כל כך שעומד לצאת, ועכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לצפות בכוכבים. אז התכנון המקורי היה לעשות 3 לילות פה במלון, ואז עוד לא היה לעשות קמפינג במצפה רמון ולראות כוכבים, ואז פוצץ. אנחנו עצלנים מדי בשביל זה. אז עכשיו אנחנו מתארגנים ונלך לאיזה מצפה, וזהו, ואנחנו נלך לראות כוכבים. אז בהצלחה לנו. Back and forth with the bullshit. You know I said before, I don't mean it. It's been a while since I had your attention, so it might hurt to hit it. Let's get down to business. Give you one more night to get this. We've had a million nights just like this. So let's get down to business.
בוקר טוב לכם, שעה 10:45, היום יום רביעי, אנחנו עכשיו יוצאים מהמלון, כל ארוז, כל זה, זהו, בעצם רבע שעה האחרונה שלנו במלון, אנחנו ניקח את עצמנו עכשיו, נלך וניסע הביתה. כן. יאיר, אתה רוצה לסכם את החוויה? היה כיף, מלון בסדר כזה ל-600 שקל, והחוויה כיף. עם לאילת כיף. דרך אגב, אנחנו עשינו בכלל רום טור כשהגענו לפה, אז נעשה אותו עכשיו. נשים לחדר, ואז אני נכנס, יש מולך קיר עם מתגים. ואז פה יש מקלחת בלי וילון, שירותים מאוד חזקים. רמה מאוד מאוד גבוהה של שירותים, עמדו בדברים קשים. מראה, דלת מקשרת לחדר ליד, עוד מתג. המנורה הזאת היא הכי חזקה פה, וזה המתג היחיד ששולט עליה, והיא בול מול העיניים כאילו. שידה, מיטה, תמונה מאוד מאוד מקסימה, וספה כזאת שנפתחת למיטה, טלוויזיה, מיני בר, כזה של קפה, ארון, כספת, קולבים, חלון, ונוף מקסים של גג והרים. זה דווקא מאוד יפה הערים האלה, אני מאוד התחברתי. אז זהו, סך הכל אחלה. 600 שקל, שוב פעם אי אפשר, אין פה איפה לטעות ב-600 שקל. מעבר לזה, אבל אוכל סבבה. כן, עשה את העבודה. 8 מתוך 10? כן. 8 מתוך 10.
אני קצת התמכרתי לכל מה שאומרים, לא מחפש להרדים את השדים, בלילות חלומות על דברים עשויים, קם ונופל ורואה כוכבים, אני לא השטחן שעושה חיבורים, לא סוכריה שכולם מוצצים, בלילות אני ער אז ישן בימים, רק מסתובב והם כבר מדברים. עוד קצת, אולי תיקח מזה עוד קצת, רק לעלות עוד קצת לפני שנגמר. טוב, אנחנו עכשיו במצפה רמון, עשינו עצירה לתה, השעה היא 3:00, אנחנו פה נראה לי כבר איזה 5 דקות כזה. בסך הכל הדרך אחלה, אנחנו עושים אותה קצת סביר, עשינו קצת יותר הפסקות עצירות רגע לצילומים וכאלה. נחמד, קצת יותר קריר היום, אני יותר מרגיש את הרוח, יש קצת פחות שמש, אז כאילו כל היוצא בזה, אבל זהו סך הכל, אחלה נסיעה. כמה שרציתי רק עוד, לשתות את החיים עוד, לא לפחד להיות, כל מה שרציתי להיות, וכל החלומות, אחד אחד נפלו ברשתות שלי, כי לא פחדתי להיות, כל מה שרציתי להיות, כל מה שרציתי להיות. טוב, תתנו הטיול המרגש. אנחנו בחזרה בדירה שלי אלו, בגראונד זירו. אנחנו עכשיו אוכלים. הגענו לפה בערך בשעה 6:30. עכשיו השעה 7:30. זהו, היה נסיעה מצוינת. היה סך הכל אחלה. היה כיף? היה כיף. היה בסדר? היה מצוין. זהו, כל המוזיקה בסרטון הזה הייתה מוזיקה שלי. הכל. לא, יש שם צליל אחד שלא היה שלי. זהו, אז תגידו מה היה דעתכם על זה. גם החלקים המסומנים, גם לא, שזה היה בקטעים כזה, אבל הכל היה שלי. ממרוצת השנים. וזהו, עכשיו יש לי מקבוק נורמלי לערוך עליו. זה עומד להיות כיף. וזהו, תודה רבה שצפיתם. אני הייתי אלון. אני הייתי... וזהו, אנחנו לא ניפגש פעם הבאה כנראה. זה